אפילו לא ביתה. מן העבר השני, הכדור הזה בפנים, אנחנו עם אחת אחת. שער השוויון אינו, אינו מאחר להגיע, אבל אלה החוקים בכדורגל. פה הזדמנות נהדרת לקבוצת צלטיק לעלות ליתרון של 2-0. ההזדמנות מוחמצת על ידי פורסט, ואז מן הצד השני מצליחה מיטיולנד בהתקפה משלה לעשות את האחת אחת. הנה שימו לב, כך זה קורה, אין פה נבדל. אמביל נוגח תוך כדי קריאה והכדור נמוך אל פינת שערה של צלטיק, פנימה לרשת, אחת אחת. כן, אסיסטו מצד אחד מוצא את אמביל, מצד שני אמביל עושה את כניסה אלכסונית, טיילור לא ממשיך איתו, ואמביל פשוט נוגח נהדר לפינה הקרובה ומחזיר את קבוצתו מהר מאוד.